היו שלפו נר שישי של חנוכה, וגשום ממש מפחיד היה בלילה. אוקיי, התעוררתי, כתבתי פנים, עוד עשיתי טיפולה. לחתוך את זה. למה לא רואים את זה טוב? למה? וואי. הנה, הדורים. אני צריכה לחתוך את זה. יש לי את אמא שלי סוף סוף קנטורי. צריך לנקות אותו גם. מישהו יכול לנקות את הדבר הזה? I'm coming, baby. Hey, I'm searching. It's crazy. I'm coming, baby. זה עקום. מה? עכשיו, אמא, זה עקום? למה? זה עקום? לא, תפתחי עוד פעם, זה עבד. נכון, אני יודעת, אני חותכת את זה. לכמה לחתוך? לשלושה? לא. 2? כן. לא עשיתם את זה, עשיתם את זה על הפנים. לא, הוא אחלה. תעשי היי. זה לא נורא אם חתכת אותו עקום. מה? זה לא נורא אם חתכת אותו עקום. לא נורא בכלל. עכשיו כאילו להכניס ככה? כן. ונראה כמו פסטרמה, לא משמע. אמא, נכון? אני לא רק מי שחושב, זה נראה כמו פסטרמה. זה נראה כמו פסטרמה. אוקיי, אבל אנחנו נכניס את זה בכל זאת לתנור. איך שלא קוראים לזה? תיכנס ואל תהיה. Barbie, I'm a Barbie girl. וואי, מה, אלוהים שמור, עכשיו אני מרגישה שחם לי. יצא שאני יש גם יותר ואני נראית כמו הראש שלה. כמו זה. I'm a Barbie girl in my Barbie wear. I'm dancing. זה מצלמה? כן, זה עולה ליוטיוב. איפה כובע שאני הבאתי לך? אצלי גם בחדר. זהו, שחררי. הוא לא משכח לי. זוזי. למה לך הוא תמיד עושה? צריך לנער אותו. לא ככה. עכשיו אני אסובב לפני את המחבת, כי בפעם הקודמת נשפרץ עליי כל השמן וזה לא היה מעשה טוב. למה? כי עשיתי ככה. נכון, אמא, זה לא היה מעשה טוב.
מפרסי. מה? אמא, לא, הוא אמור לקפוץ לבד. בסדר, הסתכלתי. נא, עזבי אותו, שהוא לא יתקלקל לך עמוד החם. את רוצה חתיכה? לא, לא. אני רוצה להשתתף. די! וואי, אמא, הלכתי לשים קליפס. מה? הלכתי לשים קליפס. יופי, מזל טוב. אמא, אני אבחר את הוורוד בייבי או את הסגול? ורוד בייבי, שזה חולצה שלך, ברודה. זה הוורוד בייבי. לא רואים שהוא ורוד, אבל זה ורוד. ובמצלמה לא רואים. בטאבלט לא רואים. וואי, חכו. לא משנה, כי אם ככה. ב-11 אני הולכת לבית חב"ד. אז ב-10 אני מתארגנת ממש כאילו טוב. בגלל זה אני אוכלת עכשיו. צריך לשמור את הביצים. לא, אל תחשבו שזה זה... היי, מטומטם. איפה המחזה? אמא, שמתי מכסה. לא אכפת לי. אברקדברה. עוד פעם. אחרי זה נעשה אברקדברה. What the fuck? What the fuck? What the fuck? בוא נהפוך. נשים עכשיו על זה. אני פאפה. אוי. שיט. אני הולכת למות. לא, התפוצץ לביתה. לא הלך לי טוב. זה נראה כמו חוצ'קלה. שאתם לא יודעים. וואי, לא הכנסתי אותם. את הנקניקיות. Pero se היי! שמעו את הרעש. תשמעו למשהו. Humming on like the velvet ocean, with the vision love.
here. Very. מה מחרוצת שחביתה או משהו? לא רוצה לאכול כלום? ועוד מרוסיה. איזה לחם יופי. וואי. פוטפן. גם זה כואב. די. אני מסיירת אתכם עכשיו. ככה תעמדו. קשה מאוד. לא, שקט. כמה כוסה ממש. נכון? אני אוהבת לעשות. בחדר. בואו נשים את זה בחדר ואחרי זה אני אוהבת. אוקיי. לא עניתם אוקיי? אבל אוקיי. חבר טוב. תקשיבו, אני עוד לא לקחתי את הטאבלט. תדחי את השולחן עליי. בואו. זהו. אוקיי, בואו נעשה עם זה. בואו נכבה את הטוסטר. בואו איתי ביחד. לא הראיתי לכם ציור בית. עכשיו אני יכולת. והחלפתי את המפה, לא עשיתי על זה סרטון, לא העליתי את הסרטון. אני צריכה להעביר את כל הדברים למיטה. ואחרי זה אני אחזיר אותם. יש פה הרבה מצבי חשמל, למה? כי אני ילדה חשמלית. חשמלית זה לא טוב, זה לא שאני קונה הרבה דברים בקלות. ככה אמא שלי קוראת לזה. חשמלית. חביתה. נראה לי סקופה. ולמטה היא לא. אתם לא ראיתם מה היה למטה. What the fuck. פשוט לוקחת לי. שמה לי פה. אם יש אנשים שטובעונים. אוקיי, נעשה לכם פרק 2 מתי שאנחנו נעשה ביי.